של תוכנת ספרתי רשמתי. התוכנה מאוד מאוד ידידותית. אני עכשיו רוצה להתחיל לעבוד, אני פשוט לוחץ קדימה התחלנו. כאשר אני רוצה לעשות עצירה נקודתית, אני עושה עצירה. אני יכול להמשיך מאותה נקודה. כאשר אני מסיים לעבוד, באותו יום, מסיים, אני לוחץ על גשמק, גמרנו, מיד נוצרת לי שורה חדשה שמראה לי כמה זמן עבדתי וכמה כסף מגיע לי על השעה הזאת. אני יכול לכתוב את השם של הפרויקט, למשל פרויקט קשירת נעליים למרבה רגליים. זה שם הפרויקט, אני מתחיל לעבוד על הפרויקט הזה, סיימתי. כאשר סיימתי, הפרויקט הזה כבר מתווסף לי ברשימת הפרויקטים, ואני יכול עכשיו לבחור אותו או פרויקט אחר שעליו אני עובד. בנוסף, יש לי כאן לשונית שעות עבודה. בלשונית הזאת אני רואה בצורה מפורטת את כל שעות העבודה שעבדתי עליהם. אני יכול לבחור כל שורה שאני רוצה להמשיך לעבוד עליה. אני יכול לשכפל את השורה, אני יכול לערוך אותה, אני יכול למחוק אותה. בכל לשונית במסך תמיד אני רואה את השעון רץ כאן בצד, תראו איזה נחמד. גם כשאני נמצא בלשונית שעות עבודה, גם כשאני נמצא בסיכום כללי, בהגדרות, השעון הזה תמיד נמצא פה. כשאני רוצה לראות יותר פרטים אני יכול ללכת למסך הראשי. התוכנה מאוד מאוד מקלה, מאוד מאוד מאפשרת ניהול זמן נכון, ובעיקר לדעת כמה כסף הרווחתי. זאת אומרת שאני עכשיו עבדתי במשך 3-4 ימים על כמה פרויקטים שונים. לכל פרויקט יש תעריף שונה. אני יכול להגדיר גם לפני העבודה וגם אחרי שכבר ספרתי את הזמן, כמה אני רוצה לקבל לכל שעת עבודה לפי פרויקטים. נלך להגדרות. בתוך הגדרות יש לי כאן אדון מנהל פרויקט. כאן אני יכול לבחור כל פרויקט, כמה כסף אני רוצה להרוויח עליו. על פרויקט שנקרא דוח אבא אני רוצה לקבל 1,000 שקל לשעה. על פרויקט שנקרא כריכת ספרים אני רוצה לקבל 80 שקל לשעה. על כתיבת טסטים אני רוצה לקבל 150, זה סתם דוגמאות. ואז אני יכול ללכת ללשונית סיכום כללי, ופה אני רואה את כל הפרויקטים שעבדתי עליהם. כל פרויקט אני יכול לראות כמה זמן עבדתי עליו בשעות, כמה כסף לכל שעת עבודה, וכמה בסך הכל מגיע לי לכל פרויקט. כמו שאתם רואים, קשירת נעליים למרבה רגליים, עבדתי 3 שניות. בנוסף, אני יכול לראות פה סיכום כללי של כל הכסף שמגיע לי. אופציה נוספת מאוד נחמדה שהוספנו בעדכון האחרון, זה שאני יכול להיכנס בתוך שעות העבודה, אני יכול לסמן שורות שכבר שילמו לי עליהם. למשל, החבר'ה שרוצים שאני אעשה מחיקת עמלק, אז הם שילמו לי, על 2 השורות האלה הם כבר שילמו לי. אני מסמן פה ופה, אני סמן כהושלם. עכשיו זה נשאר, אבל יש על זה צבע ירוק. עכשיו אני יכול ללכת לחדר המיון, שזה בעצם מאפשר לי לראות איזה שורות אני רוצה לראות ואיזה לא. בחדר המיון אני לצורך העניין מוחק את הכל. אני בוחר שאני רוצה לראות את השורות שלא הושלמו. בואו נעשה אולי הפוך, אצג את כל הפרויקטים, נמחק את מה שכבר הושלם, הופ, נעלמו לי ברקע השורות. הדבר היפה שבחדר המיון הזה, הכלי לסינון, אני יכול לצורך העניין לסנן, למחוק את כל, אני עכשיו רוצה לראות רק את כתיבת טסטים ואת לימוד יומי, ואז אני יכול בלחיצה להפיק דוח שמסכם בדיוק את הפרויקטים הרלוונטיים בלחיצת כפתור. לחצתי, נוצר לי דוח PDF, הנה הוא לפנינו. אנחנו עוד רגע נראה את הדוח הזה. בבקשה, דוח כללי. בואו נראה איך הוא נראה. זה דוח כללי שהתוכנה הפיקה לי. PDF. שימו לב, רואים את הכל מסודר מאוד, מאוד ברור. ככה זה נראה. נו מה? זה לא קשור. אנחנו רואים פה מסודר מאוד את כל הדוח, ויש לי אפשרות להפיק כמובן
דוח לפי פרויקט מסוים, או חודש מסוים, או שנה מסוימת, לפי סטטוס הושלם, לא הושלם. יש לי אפשרות לייצא את זה הכל לאקסל. היה לנו המון השקעה מאחורי הקלעים, שהכל יהיה כמה שיותר קל ונוח ונעים וברור. אפשר לראות את זה בחלון ההגדרות, העיצוב, השכר הגלובלי לשעה, ניהול עבודות, גיבוי נתונים, מידע, הכל מאוד קריא וידידותי. ושוב, כל המטרה זה שבן אדם לא ילך לאיבוד ויגיד, עבדתי אתמול שעתיים, עבדתי היום שעה, לפרויקט הזה אני לוקח ככה כסף, לפרויקט ההוא ככה כסף, אני לא זוכר כמה מגיע לי. עם התוכנה הזאת אנחנו מקבלים סדר מופתי שמחזיר את הכסף. בהצלחה.